שלום ילדיי, ניניי, נכדיי. זה אולי קצת נשמע משונה שאני מדברת אליכם, אבל זה מה שאני רוצה שתזכרו. קודם כל, אני לא מצטערת שאני הולכת, מפני שהיו לי חיים טובים ומאושרים. אני סומכת עליכם, אבל אני בכל אופן אפקח עליכם מלמעלה. ואל תתגעגעו אליי. תזכרו אותי מדי פעם. גם זה טוב. כשנקבור אותך, מה תרצי שיהיה בקבר שלך? איזה צמחים? קודם כל הייתי רוצה פרחים, אבל זה דורש טיפול, אז אני אסתפק בסוקולנטים. אלו יפים. אלו, אחד כזה, אלו יפים. מוזר, לא? מוזר, לא הייתי שם. כמה את רוצה שנשים? כמה את רוצה? "12". 12? הנה עץ כזה עם פרחים. נראה לי עץ חזק. לא זקוק לטיפול גדול. מתגעגעת אליו מאוד מאוד, אבל אני שמחה שהוא הלך בלי מחלה. הוא לא היה חולה, הוא לא סבל. נפל ומת. וזה מה שהוא היה רוצה, ומה שאני רוצה בשבילי גם. היי. תכיר את הנכדה שלך. זה המקום שלי. ומה? זה המקום שלי. אבל אמרנו שעוד לא. מי יודע? אמא האהובה שלנו, היום אנחנו עומדים כאן לידך, נפרדים ממך בגוף, אבל בלב את איתנו לעד. למה כתבת את זה לא בגוף ראשון? שאלה. כי כאילו חשבתי שכאילו אני כאילו בשם המשפחה כזה, כאילו... היא הייתה רוצה לשמוע את זה, כאילו, שזה ממני. רק ממך, כן. אמא האהובה שלי. יותר קשה. נכון. היום אני עומדת כאן לידך, נפרדת ממך בגוף, אבל בלב את איתי לעד. מבטיחה להמשיך לחיות בדרכך. מבטיחה שנמשיך להיות משפחה אחת מאוחדת כמו שתמיד רצית. תנוחי בשלום. אמא יקרה שלי, אוהב אותך תמיד ואתגעגע אלייך, ואל תשכחי לתת לי סימנים שאת אוהבת אותך. גם לי זה קשה, אמא. אני יודעת. בגלל זה אמרתי, שתהיי לי בריאה, את עם הרעיונות שלך. כן, אני חושבת שזה... כאילו, זה מתנה לשלושתנו. כאילו, אולי נרגיש בנוח יותר להגיד, אני אוהבת אותך.